המוני ישראלים שהזמינו מכונית חדשה, מצאו את עצמם מחכים חודשים ארוכים, שהיא סוף סוף תגיע לישראל באונייה. אז יש לנו חדשות בשבילכם, ואיך זה קשור לרוסיה. בן מיטלמן, שלום. שלום אורן. אז החדשות הן שהתורים מתקצרים בשעה טובה, בוא תסביר. אז תלוי איפה. תראה, בגדול, רוב שוק הרכב עדיין לא יכול להגיד, בטח לא עכשיו, שיש איזשהו שינוי. אבל כן שמענו מכמה אנשים, ואתה מיד תראה פה את היבואן של סוזוקי לישראל, אומר בקולו, שיכול להיות שבמידה מסוימת המלחמה באוקראינה, בנסיבות הטרגיות האלה, קצת מקרבת או מקצרת את זמן ההמתנה ארוך לרכבים חדשים, שכמו שאתה אומר, מחכים המון, זה נובע מבעיות של מחסור בצ'יפים, זה נובע מהקורונה, ותעבורה ימית מאוד איטית. אז עכשיו עולה שאלה שיכול להיות שזה שכמה שווקים יצאו מהשוק כרגע, שזה רוסיה, שוק יחסית גדול, אוקראינה ובלרוס, אז אולי יותר רכבים חדשים במקום להגיע לשם יגיעו לכאן. עכשיו, תחקירן שלנו היה היום גם ב-UMI, שמביאים לארץ שברולט וקדילאק, גם בפולקסווגן, ובמרכזי השירות אמרו את זה, אמרו לו, קשרו בין המלחמה לבין האפשרות שאולי עכשיו הוא יקבל את הרכב שלו יותר מהר. היום כשפנינו אליהם לתגובה רשמית, גם פולקסווגן, גם UMI, הם לא רצו לחזור על זה, יכול להיות שזה סתם הייתה טקטיקה ככה לקדם את המחירות. מי שכאמור כן מוכן להגיד את זה באופן רשמי, סוזוקי באופן ספציפי, הנה צבי נטע, שהוא גם אדם שיש לו הרבה ידע בשוק הרכב, הנה דברים שהוא שלח היום לתחקירן שלנו איתי גלון. שלושת השווקים האלו, רוסיה, אוקראינה, בלרוס, היו שווקים ענקיים. כתוצאה מהמלחמה, כמויות הרכב שיוצאו עבור שווקי המלחמה, למעשה היום מופנים אלינו, ובמקרה באופן ספציפי לגבי סוזוקי, תור שהיה מחכה חודשים מספר להספקת הרכב, התקצר לשבועות ספורים בלבד.